שמוליק, היום נמצא בניו יורק, יש לו להקת מטאליק, הנה יצחק על הג'ם, התזמונת של יוסי אברמוביץ', אבי ברודקובסקי, איפה הן הבחורות ההן עם הקוקו והשרפן? הנה אביב. יצחק על הג'ם, הנה טוני. תראה לי כמה שאתה שמן פה. קארול אברמוביץ' שמגיע. בני נרקיס, הזמר צייר, שנמצא בצרפת היום. דורון שר, listen to the fall it rain, listen to the fall, זה השיר שהוא שר לזה. אני מלווה אותו, היינו יחד בלהקה. הקוסם מוזיקה מייסטרו. אבא שלי שר. קוראים לריקודים, התזמורת מלווה את אבא, פסודובלה עצמו הראשון לחתן והכלה, אבא שלי שר. עצמו הראשון שלנו. Mm-hmm.